אז העורבים החליטו להרוס לי דגל ישראל. שני עורבים, חצופים, אולי עורב ועורבה, והחליטו לעשות להרוס לי את כל הדגל בשביל לעשות להם כן לפי דעתי. חצופים. יואו, איזה אגרסיביות. קראו לי את כל הדגל. אהו, זה דגל ישראל. נכון שיש לנו קרע במדינה, אבל למה אתם קוראים לי את הדגל שלי? יואו, איזה אגרסיבי. יואו. אהו, זה הדגל שלי. אהו. הוא גנב לי. הוא קרא לי אותו לגזרים. האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרואה לגזרים. יואו. בואי נה, אתה ממש רוצח סדרתי. סבתא, תראי מה הוא עושה. יואו, אני בהלם. טוב שזה... יואו, קראת את המגן דוד. כמה אתה יכול לסחוב בפה שלך? לך מפה. איך הוא יקרב את זה? זה חכם.